ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. אומרים רבותינו, יום שמיני למילואים היה. אולי זה היה היום הגדול ביותר מבחינת עם ישראל, יום שנטל 10 אדרות, כמו שרש"י מביא, כמובן בסדר עולם. יום שירדה אש מן השמיים, וירא העם וירונו ויפלו על פניהם, וידעו שהקדוש ברוך הוא נתרצה להם, שעשו את כל ההשתדלות של בניית המשכן, מעשיית הכלים, ומכף ג' באדר הם מחכים שהקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו בישראל. והיה משה רבנו בונה את המשכן, לבוש בגדי כהן גדול, אבל שום דבר לא קורה, זה היה מפרק. כך נמשך הדבר, כף ג', כף ד', כף ה' וכולי, עד שהגיע א' ניסן. ויאמר משה לאהרון, קרא ולמזבח ועשה את חטאתך ואת עולתך, וכפר בעדך ובעד העם, ועשה את קורבן העם, וכפר בעדם, כאשר ציווה אדוני. ואז אהרון ניגש, וכתוב שגם כשאהרון עשה, לא ירדה עדיין אש מן השמיים. אז מה עשה אהרון? אמר למשה רבנו, כך עושים שאמרת לי לעשות, ונתביישתי. עמדו שניהם וביקשו רחמים, וירדה אש מן השמיים, וכל העם ידעו שהם רצויים לפני הקדוש ברוך הוא, כמו קודם מעשה העגל. בהמשך הפרשה כתוב ששני בני אהרון, נדב ואביהו, לוקחים אש זרה ומקריבים אותה לפני השם, אשר לא ציווה אותם. רבותינו אומרים, אשר לא ציווה, תחת המילה לא, איזה טעם יש? תראה טעמי, כן, בעלי קוראים יודעים, תראה טעמי. כלומר, יש לנו את הטעם שנראה לנו פה למטה, ויש את הטעם שהוא בשמי שמיה. הרבה פעמים רואים צדיקים פועלים בצורה מסוימת, אנחנו מפרשים אותם בצורה אחת, אבל להם היו טעמים אחרים. בשמיים עליותיהם, הם יודעים דברים שאנחנו לא יודעים. כלפי מה הדברים אמורים? כל יום כיפור, עם ישראל מצטופפים בבתי כנסיות ובתי מדרשות, בחמישה עינויים, ובשעת קריאת התורה אנחנו קוראים החרמות שני בני אהרון. אומר הזוהר הקדוש, כך נהגו בכמה קהילות, כך גם אנחנו בלינדר נוהגים, לקרוא את לשון הזוהר, ועל דה ביומה דה קרנן החרמות שני בני אהרון, בגין די שמעון עמה והצטערון על עיבודיון דצדיק היעס, כן הם את זאת. תוך העמים. כן, על זה אנחנו קוראים פרשת החרמות, בשביל ששמעו העם והצטערו על סילוקם של הצדיקים. ממשיך הזוהר ואומר, דקולמן תצטער על עיבודיון דצדיק היה, מי שמצטער על הפטירה של הצדיקים, הקדוש ברוך הוא מכפר לו על כל עוונותיו, כשבריך הוא מכפר על כל חובוי, ועליו נאמר, אז כתוב הצטער ואחי דמעין, יש או זה או זה. נפקמין על האדם שלא יכול לבכות, אמר לי יהודי, עבר הרבה טרגדיות בחיים, ובחיים לא בכיתי, וקבר את הקרובים לו, יש דבר כזה. אנחנו לא נגיד לו שבשביל זה הוא לא יזכה למתנה הגדולה הזו. הצטער, או יוריד דמעות. עליו נאמר, יראה זרע, יאריך ימים, ולא עוד אלא מבטיח הזוהר הקדוש, מובטח לו דלה ימותון בנוי בחיוי. כלומר, מובטח לו שהבנים שלו לא ימותו על פניו. הדבר הזה, זה הביטוח חיים האמיתי שיש. מי יכול להבטיח שהבנים לא ימותו? לפני שבועיים, לא על אף אחד מעם ישראל, קיבלתי טלפון, לא היה מופיע לי בזיכרון, לא ידעתי מזה. עניתי, שלום, אומר לי הרב, מדבר פלוני, כשהוא אמר את השם, אני ידעתי שעתיים קודם קיבלתי טלפון, שאותו אדם קם בלילה לבת שלו לראות מה שלומה באמצע הלילה, לחסות אותה, בת חודש וחצי, נמצאה ללא רוח חיים. לא על אף אחד מעם ישראל. הוא התקשר אליי, שבור לב, מסכן. הפך העולם, דרך העולם, בן קובר אבא ואמא, בת קוברת אבא ואמא. הפך העולם, זה נקרא כי עלם מוות בחלולנו, בארמנותינו, להחריט עולל. אם אתה רואה שיגיע מוות בחלון, הפך הטבע, אורח בא דרך הדלת, מי שבא דרך החלון הוא גנב. פטירה של ילד קטן, פטירה של ילד בחיי ההורים, זה כמו גניבה שיצר הרע גנב, שטן, מלאך המוות, גנב אותו מההורים. אז זה טרגדיה נוראה. הוא התקשר, היה בדיוק, אומר מה אני עושה לגבי חול המועד, לגבי שאר דברים. איזה נחמה אפשר לומר לאבא כזה? איזה נחמה יש לאמא כזו?
אומר הזוהר הקדוש, אם אתה מצטער על פטירתם של בני אהרון ביום הכיפורים, זה דוגמה. אבל לאו דווקא, כל צדיק שאדם מצטער, אז מה הוא זוכה? שלא ימותו בניו בחייו. הוא לא ייכנס לסוגיה הנוראה הזאת שבנים שמתים על פני אביהם. וזה אהרון הכהן שהוא לא זכה לזה. אהרון הכהן מתו בניו על פניו. והוא באמת דמם. וידום אהרון, היה לו מה לומר. אבל הוא שתק, נתייחד לו הדיבור של שטויה היין. אומרים רבותינו, מכוח שתיקתו של אהרון, הוא השאיר לנו לדורות עולם. הבנים שלו יהיו מחפרי החובות שלנו. אנחנו רק קוראים את הפרשה הזאת ביום הכיפורים, וכבר יש לנו כפרת עוונות גדולה. בביטוח חיים, לא יקרה כלום לילדים שלך עד זקנה ושיבה. האדם ייפטר מהעולם, ובניו כולם סביב מיטתו. אבל אם חלילה לא, אוי ואבוי. לכן, בכל פטירה של צדיק לא יבוא ולא יהיה, כי זה קשה לפני הקדוש ברוך הוא יותר משרפת בית המקדש. אדם שמצטער, אדם שמוריד דמעות, אפילו לא היה בפטירה, אפילו רק שמע מאוחר, שמע את הדבר הזה, יתפוס פינה ויבכה את אותו צדיק שמסתלק מן העולם, שמי יודע כמה גזרות ומנע שיבואו. אחד המיוחדים שקמו בעם ישראל בכל הדורות, לדורותיהם, שעם ישראל לא נהגו כבוד גדול בהספדו ונתבעו על כך, זה מי שפטירתו יום חמישי הקרוב, נכון? ישוע בן נון, כן? נכון הרב או לא? ישוע בן נון, כפוו. מחר יש עלייה לקבר שלו, מ-10 בלילה עד 4 בבוקר, באישור הרשויות. זה מי שיגיע לשם, יודע, כן? כתוב בסדר הדורות, הוא כתב כמה דברים נפלאים שעשה יהושע, כמו המלחמה. שהייתה בערב שבת, והוא ראה את עם ישראל יראים, תכף שבת, מה אנחנו עושים? יודעים מה זה שבת? מחללי עמות יומת, מצד שני אנחנו במלחמת מצווה. הרי המרגלים עצמם ששלח יהושע, שלח אותם בערב שבת. מה, מותר להפליג בספינה בערב שבת? שלושה לפני אסור, אז איך ערב שבת הלכו? לכאן היה שליחות של מצווה, היה מותר להם לצאת אפילו בערב שבת ולהפליג. הם נמצאים ערב שבת, נלחמים עכשיו בארץ ישראל, ראה יהושע את הדבר, כתוב בסדר הדורות, והזכיר השם המפורש על המאורות, ואמר להם לעצור. טוב, עצר, בספר הישר הוא כותב את התפילה הארוכה שהתפלל יהושע באותה שעה. תפילה ארוכה הוא מביא את כל הלשון. אבל באותו רגע אמר יהושע, שמש בגבעון דום, וירח בעמק הילון. אתה עמוד השמש וירח עצר ולא עץ לבוא כיום דמים. מה קרה? יהושע. אתה מסתכל על יהושע, פה שני לשכינה, פה ראשון משה רבנו, פה שני לשכינה, יהושע בן נון. קודש הקודשים. כתוב שכשהוא נפטר אז קברו אותו בתמנת סרח אשר מצפון לגעש. אומרים רבותינו, איפה געש, איפה תמנת סרח. אלא באמת, זה לא מקום, אלא שגעש עליהם ההר, חס ושלום, להשמיד אותם. למה? מפני שלא נספד כראוי. הקדוש ברוך הוא טבע אותו על זה שהוא לא נספד כראוי. כלומר, אנחנו רואים שכשיש אדם כזה גדול, קודש קודשים, שהיה בעם ישראל, ונהג בהם טובת עין, רץ לפניהם, נלחם בשבילם, עשה כל מה שצריך, סופו של דבר, כשמספידים אותו, אבל לא מספידים כראוי, הקדוש ברוך הוא תובע בכבודו של אותו צדיק. ברוך הוא, ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לא, הוא מדבר על התליין, יש לו סיפורים גדולים, הוא עמוק עמוק מימצאנו. תזכיר לי, אבלי נדר, ב-35 תזכיר לי, אני אספר לך. יש לך זמן, 25 דקות, קבלי נדר. אבל זה דוגמה שלא נוהגים כבוד, לא ספד אותו כראוי, הקדוש ברוך הוא לא רצה את כל עם ישראל, כי הקיום שלנו בעולם הזה בזכות אותם גדולי עולם, פה שני לשכינה. הנקודה, לפני שאני חוזר, נראה לי אחת הנקודות שהיא נתנה פעם עידוד גדול לאיזה בחור,
אני אומר את זה למי שכבר יש לו ילדים, והוא לא רואה שהם כאלה מוצלחים, נקרא בלשון פשוטה. הבחור הזה, הוא לא היה בחור שמצליח בתורה כל כך. אז הוא כבר התייאש, אמר לי, תראה הרב, מה, אני לא יודע, לא רואה את המבטים של אבא שלי, שאחרי חוזר מהישיבה, אבא מתמוגג. למה הוא יודע לספר לו מה היה מהלכים בגמרא, מה למדנו, מראה לו מבחנים טובים. הוא אומר, אם אני אגיד אפס, אני נתתי לעצמי עכשיו שבח גדול, קומפלימנט. אתה יודע מה זה קומפלימנט איתו? הוא אומר, אני בינוני ומטה, נקרא לזה, אתה יודע מה, אני לא אתבייש בך הרב, אני חלש מאוד. את זה גם בצוות החינוכי בישיבה וגם בבית. מה אני אחמם את הכיסא, את ספסל הישיבה, אני אצא, אלך לעבוד. אני מבטיח 3 תפילות במניין, כמו שצריך, שמור על עצמי. טוב, הוא צודק או לא יצחק? כנראה שכן, מה אמר? אתה נראה מתלבט. תכריע לו לעזוב את הישיבה או לא? לא מכריע, לא יעזוב? במחלוקת עכשיו אחרונים, מה אני אעשה? יבוא השלישי, יכריע ביניהם. יעזוב? לא יעזוב. מוישה גם אומר לא יעזוב. אז אמרתי לו, נבדוק. מה נבדוק? הוא לא מצליח, הוא אומר, שכל חלש, יש כאלה שכל חלש. מה יעשו? אבל יוגסי אמר שהוא נשאר בישיבה לפחות משאר יהודים. כאילו, שמור הכוונה. או, שמור מהמבול. לא, אז הוא אמר לי, תשמע, אני לא רוצה פרס תנחומין. אני רוצה לדעת, האם גם לי יש סיכוי לתורה? זה השאלה שלו. יש? אז אני... אז למה הוא צריך? למה הוא צריך אותי? או, אז אבל אם הוא צריך אותי, מי שרוצה לעזוב, עוזב. הוא רוצה לשלוח אותי לגיהנום? הבנתי מה אתה אומר. נו, אז... כבודו נתן לו עוד חודש, הוא נתן לו חודשיים. אז אני אמרתי לו... יכול. אז אני לא אמרתי לו עכשיו, לא הייתי נביא, למה? כי לא קיבלתי נבואה. לא נביא אנוכי ולא בן נביא, אם יחזיק חודשיים או 3, לא יודע. מי אמר? אני גם לא מתנסה בניסיון שלו עכשיו. אבל אמרתי לו, אני חושב שאתה פשוט לא מכיר את עצמך. זהו. אתה עכשיו בא מתמודד מול גמרא. אתה חושב שאם התמודדתי טוב מול הסוגיה, מול ההבנה בראשי, בתוספות, בדברי האחרונים, הבנתי טוב את שיעורי רב חיים, רב שמעון, אני יודע. אמרתי לו, בוא נראה דבר אחר. אמר לי מה? אמרתי לו, אתה נכנס עכשיו לשיעור, לחדר, כולם צועקים לך, חס ושלום, הנה הטיפש הגיע. לא, אל תגזים. אני לא טיפש. אבל אני לא טוב בתורה. אמרתי לו, אז אתה במקום אחר, אתה הרבה יותר טוב מישוע בן נון. פתחתי לו הילקוט, כתוב בילקוט משלי. וכסיל אדם יבלענו זה יהושע, שהיו ישראל קוראים אותו כסיל. לפי שלא היה חכם בתורה, לא היה בן תורה. לא יודע ללמוד. אמרתי לו, ישראל קוראים לו כסיל, כל ישראל קוראים לו כסיל, לא כדי לפגוע בו, אם כדי לפגוע, חס ושלום, מכנה שם לחברו, לא כדי לפגוע. זה היה המצב שלו. הוא נקרא כסיל. ילקוט משלי, כתוב שם, על משה רבנו, שהוא נקרא שמן, כן? בנווה שמן זה משה. וכסיל אדם יבלענו, זה יהושע, שהיו ישראל קוראים אותו כסיל. אז הוא ראה את זה, הוא הזדעזע. אמרתי לו, למה אתה מזדעזע? הוא אומר לי, מה יכול להיות מנהיג שהנהיג את עם ישראל בלי תורה? אמרתי לו, לא. וכאן אני מזהיר אותך, שלא תיטה אחרי כל מיני בבות וקוסמים ומאחזי עיניים, שמספרים על ניסים שהם עשו, תחיית המתים, הקימו נכים, ריפו עיוורון. אמרתי לו, בלי תורה זה לא קיים, זה שקר וחזב. אני כבר מדריך אותך, כי אתה בן תורה, שלא תדעי. פתחתי לו הרמב״ם, כותב הרמב״ם בלכות דעות, עם ישראל לא האמינו במשה רבנו מפני האותות והמופתים שעשה, אלא מפני התורה שלמד בפי הגבורה ושלימד את ישראל. אמרתי לו, מנהיג זה תורה, מנהיג זה לא מופתים.
יכול להיות מישהו עושה את כל המופתים שבעולם, ומכוח זה הוא חושב שהוא יכול לחלוק על חכמי ישראל. וכבר המון מסכנים עושים אותו גדול, רבן של כל בני הגולה, תראינו, החיה מת. אתה יכול להחיות מת? זה נקרא קשקושים, אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא מקדש את שמו על ידי חכמי התורה. אז הוא אמר לי, אז איך? אמרתי לו, כתוב מפורש בתורה. ויהושע בן נון מלא רוח חוכמה, כי סמך משה את ידיו עליו. כלומר, אם משה רבנו לא סומך את ידיו עליו, אין ליהושע רוח חוכמה. הבנת? ואז וישמעו אליו בני ישראל ויעשו. כלומר, בלי תורה, אין דבר כזה ששמעו לו. סמך, הוא אמר לו, יד אחת. מה הוא עשה? חזק וברוך, שתי ידיים, השם ישמריך. אמת, עשה שתי ידיים. נהג בו טובת עין. עד אותה שעה יהושע לא בן תורה, חוץ מכבודו. ועם כל זה, העניק את כלל ישראל. אז הוא אמר לי, אם ככה, יש לי סיכוי. אני אומר, קדימה. אמר לי, מה אני צריך לעשות? אמרתי לו, ללמוד במקום שלבך חפץ. זה אחד. בישיבה טוב, אמר, כן, טוב לי, חברים טובים. הרדב"ז כותב בתשובה שאם אדם מגיע למקום, הוא רוצה להתפלל למקום אחר. למה? הוא אומר, שם, במקום ההוא, יש אנשים שאני אוהב אותם. לא כדי לדבר עם בית הכנסת. הוא רואה אותם, נפתח לו הלב. לעשות או לא לעשות? אמר לו, בוודאי. יש דבר כזה, הלב מתרחב שאדם רואה מישהו שהוא אוהב אותו. אז בישיבה טוב, מצוין. עכשיו אמרתי לו, תלמד מה שאתה, מה אתה אוהב. אומר לי, אם אני אקרא עכשיו אגדות יותר, הלב שלי נפתח, אני יכול אחרי זה, קיבלתי 5 דקות עיון, אני יכול לעיין. קדימה. עשה ככה, היום, עבר שנים, אני מקנה בו. הוא נהיה גברה רבה, אני איפה, רחוק מאחריו. רחוק רחוק, אבל ברוך הוא ברוך שמו. כלומר לא 3 תפילות במניין, היום בעצמו כותב חיבורים נהדרים בתורה. לא, זה מכוחו, הוא שמע לי. אשרי הדור שהגדולים נשמעים לקטנים, דברים גדולים זה. אז זאת דוגמה, אני אומר, יהושע בן נון, למה אני הבאתי אותו דוגמה? הפטירה שלו עוד יומיים, אבל אנחנו צריכים בעזרת השם לא לאבד תקווה. יש פעמים ילדים או אפילו על עצמנו. אבל נתחיל עם הילדים. שהילד הזה הוא חלש, יש דבר כזה, ילד חלש. הוא לא כזה חזק, המוח שלו לא חזק בתורה. מה זה משנה? אז מה עושה אותו הורה מוותר עליו? אומרת, תראה, גם המלמד אמר, רב חיים קניבסקי הוא כבר לא יצא. הוא מי אמר שהתפקיד שלו להיות רב חיים קניבסקי? אבל לאבד אותו בתור תלמיד חכם זה סכנה גדולה. מה? אני לא שומע מה הוא אומר, רק לא אכפת לי. אם שמעת, תחזור. תגיד לי, מה הוא אמר? נו, אתה מתפלל 18 ו... מניין אשכנזים או אתה אשכנזי? אולי אחרי זה שיסביר לי? טוב, אחרי זה כבודו יבוא, יסביר לי מה השאלה. כי מרחוק לא שמעתי. נו, ואז מה? יצא ידי חובה, בסדר. יצא ידי חובה. 100% בשמיים, זה בסדר גמור. אשכנזי וספרדי, שניהם יהודים. אין מחלוקת באלוקים שלהם, לא בשולחן ערוך שלהם,
ולא בכלום. רק יש מנהגים שנהגו פה, יש מנהגים שנהגו פה. אין בזה בעיה. אז יהושע בן נון זה דוגמה לילדים שהם כביכול חלשים, ואומר לך, אבא, אני לא יודע איך יצא לי התכשיט הזה. מה התשובה? פעמים הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נסתכל על הגדולים שלנו. לא תמיד החריפים שבישיבה הנהיגו את עם ישראל. הרבה פעמים חלשים שבהם. זה אחד. אבל שתיים, מיתרו, ופה אני חושב שזה נוגע לכל אחד מאיתנו. תכף משיח צדקנו צריך להגיע. ויהיה ישיבות ישיבות. יהיה שם ישיבות רבי שמעון בר יוחאי, וישיבה של הרמק הקדוש, וישיבה של רבנו הארי והרמח"ל, ורבי יצחק אייזיק חבר, ויהיה הגאון מווילנה והחתם סופר, יהיה רבי עבדאללה סומר והבן איש חי ורבנו עובדיה, יהיה אלפי ישיבות, כל חכמי הדורות, אלפים יקומו. יבוא אדם ירצה להיכנס, יגידו לו, כבודו, למדת התורה שלי? לא היה לי זמן. הייתי עסוק על המחיה ועל הכלכלה, מה אני אביא לבית? אבל שמעתי שיעורים, טוב מאוד שיעורים. אבל יכלת להיות בעצמך בן תורה, תלמיד חכם, או קרוב לזה. ומה יעשה האדם? הטענה הזאת היא שמיעה בפניי, בפני אחד, מישהו מעי לקחי. הוא מגיע לשם, אומר לי, עד מתי אני אהיה זה שישמע? אמרתי לו, אתה צודק, חשבתי קצת, הלכתי, התייעצתי עם כמה מחכמי הדור. אמרו לי, מה אתה רוצה לעשות? אמרתי לו, אני רוצה להקים ישיבה, תלמוד תורה למבוגרים, הם בעלי בתים עובדים לפרנסתם. 8 שעות יעבדו. מגיעים 3 שעות, יהיה ישיבה. ממש כמו שלומדים בתלמוד תורה, ככה ילמדו. ריח המבנה, ישבנו, בנינו את זה פחות או יותר, 3 כיתות, לאט לאט. וכך בלי נדר פותחים. למה שכל יהודי שעובד לפרנסתו ידע, גם לי יש יד ורגל בתורה הקדושה. גם אני צריך לדעת תורה שבעל פה. בזמן הספירה זה הזמן הגדול. בזמן שאנחנו מבקים את מותם של תלמידי רבי עקיבא בן יוסף, ששמע את זה איזה יהודי, אמר לי, אני לא מבין, בשואה מתו יותר מתלמידי רבי עקיבא? כמה מתו בשואה? 6 מיליון שאתה יודע, כנראה מתו עוד קצת. טוב, זה יותר מ-24,000 או פחות? למה על 24,000 אתה עושה לנו ככה מנהגי אבלות 33 ימים? והשואה מתו שם ישיבות קדושות, נשחטו גדולי עולם שמקום דמם, נשרפו, נטבחו, איזה ייסורים, איזה צרות. לא עושים כלום, שום דבר. לפחות איזה יום אחד תענית בשנה שיגזרו כל חכמי ישראל מכל החוגים, שום דבר. ככה הייתה שאלתו. אני עניתי לו באורך, אבל פה תלמידי חכמים, אז אני אגיד לכם בקצרה מה שאמרתי לו. והדבר הזה הוא נוגע אלינו, התשובה שאמרתי לו היא נוגעת אלינו. כי הוא, עיקר השאלה לא הייתה למה לא עושים על השואה, לא זה מה שהציק לו. הציק לו כי גירד לו, אני לא רוצה עכשיו לשמור זקן. טוב. אז אמרתי לו, הייתה ועידת רופאים, לא יודע אם הוא ידע, סיפרתי לו. ועידת רופאים. שהביאו את הגאונים מכל העולם. זה היה שנה של מבחנים ששלחו לכל מי שיש לו תעודת רופא, דוקטור או קל וחומר פרופסור, מכל התחומים. וסיפרו להם שעתידים בעוד 6 חודשים לעשות חודש של ימי עיון. כל אחד יביא את ההמצאה הכי גדולה שלו שהוא חוקר שנים, והם יפיצו את זה בכל העולם. הוא מצד עצמו יתפרסם וגם יתעשר. וגם יהיה לו הרבה תלמידים, התלמידים הכי גדולים, הפרופסורים יהיו שם. כל אחד מהרופאים פתר את המבחנים, שלחו להם, שלחו תשובות, ניפו, סיננו, הביאו בסופו של דבר 3,000 רופאים הכי טובים מכל היבשות, כל הארצות בעולם. הגיעו כולם, הכינו להם, זה נקרא יחטה, לא רוצה להגיד לך מה זה מוישי, אבל זה ספינה... 15 קומות, עם אולמות בפנים, דברים פיליים. הפלגה. למה? שלא יהיה חז ושלום אוזניים לכותל, יבואו כל מיני מושתלים, יצלמו חומר, יסריטו את זה במקום אחר, פחדו. רק מי שבדוק להם נכנס לספינה, אוכלים, שותים, עושר גדול היה שם.
ואולמות כנסים, כל יום עולה איזה גאון רפואי אחר, אומר להם, בואו תראו עכשיו פיתוח חדשני לגבי העין. השני עולה פיתוח חדשני לגבי הלב. כל אחד דברים פילים. כולם מתלהבים. כל אחד הביא את המחשב שלו, הביא את הדפים שלו, מראה לכולם מצגות, מחיות כפיים, יוצאים אחרי החודש הזה, העולם משנה את הפנים שלו. בינתיים, בכל המקומות, הרופאים הגדולים לא נמצאים. אז העבירו את הטיפול לרופאים משנה, לסטאג'רים, מה יעשו? ואז הם עברו בלי לשים לב, ורוב שהיו שקועים שם בהרצאות, עברו במקום נקרא משולש ברמודה. שמעתם עליו מוזכר בשס. יש מקום בים, ראשי כותב, אינו מקבל מגנט. אז שם יש את המגנט, והוא כל ברזל שרואה מושך אותו אליו. והם נעלמו מעל פני האדמה. כשהם לא חזרו וניסו ליצור איתם קשר ולא הלך, אז כל העולם כולו נעצר מבחינת הרפואה. כבר אין רופא עיניים בכירים ורופא אוזניים, לא אף אוזן גרון ולא לב, לא קרדיולוגים ולא נוירולוגים, לא מוח ולא תפקודי כבד. הגאון של אותה מדינה הלך. נעצרה כל הרפואה והתחילו אנשים, חס ושלום, לאבד מהבריאות שלהם, כי אין מי שירפא אותם כמו שצריך. וזה היה מכה קשה מאוד לעולם הרפואה. והוא צריכים להתחיל את הכל מההתחלה. אומר לי, איך זה קשור אלינו? אמרתי לו, היום, כבודו, בן כמה? אמר לי, בן 45. אמרתי לו, כמה מסכתות בשס הבבלי אתה יודע? אני לא... מה זה יודע? למדתי כמה מסכתות. אמרתי לו, לא, אבל לפחות מסכת אחת על בוריה, שאיתה אתה בא לפני השם. אמר, לא, לא. חילה לא. אמרתי לו, טוב, לא, בסדר. אמרתי לו, פרק אחד בעל פה? אמר, לא. לא, כבודו, אני עובד. אמרתי לו, על העובדים אני מדבר. אני דיברתי על מי, מי שיושב לומד תורה כל היום. על העובדים אני מדבר. אמר, לא, לא, לא. אמרתי לו, טוב. אמרתי לו, פרק במה מדליקין, אנחנו יודעים, משניות. אמרתי, כן. אמרתי לו, בגמרא, בסדר. אתה יודע אותה עם פירוש הרמב״ם, רבן עובדיה ברטנורה? לא, לא, אני יודע להגיד אותה, ואת הכנסת, אם אתה רוצה, במקם נאווה, אני אעשה לך. לא, אל תעשה לי, תודה רבה. אמרתי לו, זה הכאב הגדול. אמר לי, מה? אמרתי לו, כל התורה שבעל פה שיש לנו היום, היא מכוח חמישה תלמידים שהיו לרבי עקיבא. הלשון במדרש, עד שהיה העולם שמם מתורה. הוא בא רבי עקיבא ושנה לחמישה תלמידיו שבדרום. מהם יצאה תורה על פני כל הארץ. כלומר, אלמלא חמישה תלמידים הללו, לא היה גם התורה שיש לנו היום, כל תורה שבעל פה. אמרתי לו, אם לא היו מתים אותם 24 אלף גאוני עולם, וצריך להבין שאותם תלמידים זה לא היו אנשים שהם ענקי רוח בדור שלנו, שמשמרים. אמרתי לו, זה שהגמרא במנחות כפתת אומרת, כשעלה למשה לרקיע מצאו לקדוש ברוך הוא שהיה קושר כתרים לאותיות, עושה תגין. אמר לו, ריבונו של עולם, מי מעכב על ידך? למה אתה לא מוסר תורה? מחכים למטה. עכשיו מקשטים את התורה, מה זה הקישוטים האלה? אמר לו, מה אתה מדבר? עתיד אחד לעמוד בסוף כמה דורות, בעקיבא בן יוסף שמו, ודורש על כל קוץ וקוץ, תילה תילים של הלכות. כן? איזה הלכה יש מהקו הזה? הרי אין לי תורתו. אמר לו, חזור לאחריך. חזר לאחריו, וישב לסוף 8 שורות בישיבה של רבי עקיבא בן יוסף, ועקיבא דורש, תלמידיו שומעים ושואלים ומפלפלים, משה רבנו עליו השלום לא מבין כלום, חלשה דעתו. עד שמה אמר? הלכה למשה מסיני, נרגע קצת, הגאון הזה מזכיר אותי. חזר לקדוש ברוך הוא, אמר לו, ריבון עלמא, יש לך את זה בעולמך, אתה נותן תורה על ידי? אמר לו, שתוק, כך עלה במחשבה. לפי הגמרא הזו, משמע שלא רק רבי עקיבא ידע יותר ממשה רבנו. גם התלמידים שנוסעים ונותנים איתו 8 שורות יודעים. כל אותם קדושים, 24 אלף, יודעים. כולם ראויים. אם הם היו נשארים בעולם, היום כל מי שיושב פה, אולי היה יושב פה, אבל לא צריך לשמוע שום שיעור. כולם פה היו יודעים כל השס. בעל פה. בבלי וירושלמי וספרה וספרי ותוספתה וכל מדרשי חז"ל היו יודעים הרמב״ם בעל פה. דור הראשונים
שסתם ראשונים כמלאכים אנחנו כבני אדם, ואם כבני אדם אנחנו חוץ מהכבוד כחמורים, ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. להבין את ההבדלי מעמדות שנהיו. אם הם לא היו נפטרים על פניהם בזמן הזה, אותם 24,000, אפילו שהיה ירידת הדורות, היום המצב היה שהיינו לפחות כדור הראשונים. אמרתי לו, אתה חושב שאתה שומר עומר בשבילם, הם צריכים אותנו? אם אני שמרתי זקן עכשיו לא להתגלח ולא שמעתי מוזיקה, גרמתי להם עילוי נשמה? אמרתי לו, אנחנו בוכים על עצמנו שאנחנו יכולנו עכשיו להיות כמעמד הראשונים, להיות כאלה שמפלפלים בכל התורה כולה. אתה בא לבן אדם, שואל אותו שאלות פשוטות, מושגים בגמרא, הוא אומר לך, על מה אתה מדבר בכלל? אין לי מושג מה אתה רוצה בני. וזה כאב גדול, כי תכף מהרה יבנה מקדש, יבוא משיח צדקנו, עד איפה שהשגנו ברוחניות זה מה שיהיה. יותר מזה לא יהיה. ואני רוצה להיכנס, יש ישיבה שרבינה ורב אשה, של הבאיה, של רבה, אדוני, אתה יודע מה מדברים פה? לא. אז חבל, זה לא גן עדן בשבילך, זה יהיה גיהנום, אל תיכנס. אמר לי, אם ככה, אז אנחנו בוכים על עצמנו. אמרתי לו, כן. טוב, אני אגדל זקן. הסכים? אנחנו צריכים להבין, כל הימים הללו זה דבר אחד, זה בשבילנו. אבל כאן יש נקודה, אני רוצה לומר אותה בקצרה. נקודה, השם יתברך, העיר לי אותה אתמול. שהגיע הזמן, הוא אומר, הגיע הזמן של הסיפור, של נון. יום חמישי. למה אתה מפריע כל הזמן? היית איך אוהב את הסיפור? אין, אוהב אותך. יום אתמול, בשעה טובה, ככה, בעיניי זה היה חידוש גדול. אתם, איך זה לא חידוש לכם, אבל אני אגיד את החידוש הזה. כי בשבילי החידוש מחפת לי, אולי יש עוד אחד שזה חידוש שבילו. אחרי שהגמרה מספרת את כל הסיפור הארוך על רבי עקיבא, איך ביתו של כלבה סבוע רצתה אותו כי הוא צניע ומעלה, ואבא שלה הדיר אותה, והוא הלך 12 שנה וחזר עם 12,000 תלמידים, ואחרי זה שמע בתוך הבית שאומרים לה, נו ככה עזב אותך, זה צורה, לך תתגרשי, תקחי בעל אחר שיהיה איתך. ומה היא אמרה, אם היה שומע לי? ילך עוד 12 שנה, ורבי עקיבא עושה פרסה וחוזר לעוד 12 שנה, וחוזר עם 24,000 תלמידים. והיא שמעה, היו מודעות בכל העיר, צדיק בא לעיר, גדול הדור הגיע, דור של קדושי ארץ, לא סתם דור. דור של תנאים, מחיי מתים, הוא הצליח להעפיל לפסגה. אז כולם יצאו לקראתו, גם כלבה סבוע יצא לקראתו, הוא לא ידע, זה חתנו. הלך לראות מה איתו, אם יכול לתת לו עכשיו אישור, להחזיר את הבת שלו, הוא שומע שהיא גרה באיזה אסה מסכנה, והיא לא רגילה לזה. אבל מה הוא יעשה? כמה שליבו יוצא עליה זה ביתו, מכל מקום הוא נדר, הדיר אותה. והיא שמעה גם כן, ביקשה מהשכנה של החלוק, לא היה לה אפילו חלוק, חלוק אחד. 24 שנה האישה הזו יושבת לבד. אדם יעשה חשבון, קרוב 10,000 ימים לבד. אין פלאפון, אין קניון, אין יציאות, אין חברות, אין עם מי לדבר, אין עם מי לקום, אין עם מי לטייל, לבד, לבד, אין לה אפילו משפחה לעשות שבתות. אבא שלה הדיר אותה, אין שום דבר. והאישה הזאת יודעת, שלחתי את בעלי ללמוד תורה, לא שבוע שלם, 10,000 יום. אז היא אמרה לשכנה, כן, תיקחי, נתנה לה איזה חלוק. ולקחה את החלוק, ועושים טבעת גדולה, רבבות תלמידים, 24,000 מסביבו של גדול הדור. ועוד המון עם, מי יודע כמה מאות אלפים הגיעו לכבודו של רבי עקיבא. והיא נדחקת בין כולם, סליחה, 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 זזים, וזה אישה, לא יודעים איזו. הגיע לפני רבי עקיבא, השתדחה לרגליו, נשקע אותם. הוא מסתכל, רואה את אשתו. אז אמרו, שיקצה, שיקצה, פריצות, זוזי מפה. מה זה אישה? שקט, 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 שלי ושלכם, שלה. אם יש איזה פסוק אחד שלמדתם ממני, משנה אחת, הלכה אחת, קל וחומר, כל החוכמה שלכם, הכל של האישה הזאת. תעמדי ביתי, תעמדי. עכשיו הוא התעלם מכולם, מאות אלפים, רבי עקיבא רואה רק את אשתו. אמר לה, את זוכרת, היינו באסם, היה לך... אמרתי לך, אם ירחיב השם גבולי, אני אקנה לך תכשיט ירושלים של זהב. כן, זוכרת. אמר רבי עקיבא, יש פה צורף בקהל, יעלומן, כולם אמרו, אני, מי לא רוצה, גדול הדור.
תביאו את תכשיט ירושלים של זהב הכי מובחר שיש. ענד לה את זה ליד כולם. אשתו של רבן גמליאל מה אמרה, למה לי אתה לא קונה? אמר לה, מה את מכרת את השיער שלך כדי שיהיה לך אוכל לאכול כמו שהיא עשתה? אתה מגדל את שיער, חותכת אותו, מוכרת, כדי שיהיה לה מה לאכול. את אשתו של נשיא, לא חסר לך כלום. היא מסרה נפש, מגיע על הכתר כזה. למה הגמרא צריכה לספר את כל הסיפור הזה? שלי ושלכם, שלה, למה? רבי עקיבא הוא זה שהטביע מושג. ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. כלומר, אדם שרוצה לזכות לכתרה של תורה, שידע שהוא צריך להתחזק בין אדם לחברו. מה, זה לא לשבת ללמוד? חייב לשבת ללמוד, כי אם לא, אין לך מה לקבל שום כתר. אבל הרבה אנשים ישבו ויעמלו וינסו, ואומר לך, תשמע, לא עולה בידי להעמיד סוגיה על בוריה. ברור, כי אין לך סייעתא דשמיא. הגמרא במגילה ו' אומרת, הוקו מגרסה, סייעתא מן שמיא. לא כל אחד זוכה להעמיד גרסה. טוב, אז איך אני אזכה? כאן ברבי עקיבא ומטיל פצצה. ואהבת לרעך כמוך. אומר רבנו הארי, רבנו הארי זה אותו אדם שמעיד עליו הגאון חידה, כן? אחרי כל ההקדמה הגדולה בעץ חיים שרבי חיים ויטל מעיד עליו, אומר הגאון חידה לשון פסוק, מי עלה שמיים וירד, זה פסוק, כרבנו הארי, היה עולה לשמיים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, שולח את המלאך הממונה, שר הפנים, אומר לו, קח אותו לאן שהוא רוצה. ופוגש את נשמתו של הארי, לאן אתה רוצה הלילה ללמוד? רבי שמעון, אתה רוצה ללמוד אצל שיבת יהושע בן נון, משה רבנו, ושולח אותו. והשומע רזין העליונים, חלקם נכתבו כתורת הסוד. ברוך הבא כבוד הרב. אומר רבנו הארי, אתה יודע מה זה ואהבת לרעך כמוך? לפי הסוד, לפי הסוד. ואהבת לרעך כמוך זו אשתך. זה הרע שהקדוש ברוך הוא מדבר. הרבה פירושים נאמרו, רעך זה הקדוש ברוך הוא שנאמר רעך ורע אביך אל תעזוב, וכן הלאה. אומר רבנו הארי, הרע הגדול והאמיתי זה אשתך. אדם שרוצה הצלחה בתורה שבעל פה, שזה רבי עקיבא, סתם משנה רבי מאיר, סתם תוספת רבי נחמיה וכו', כולה הוא הליבד רבי עקיבא. ממנו כל תורה שבעל פה, הוא שנה לחמישה תלמידיו ומשם לכל העולם כולו. אתה רוצה הצלחה בתורה שבעל פה, לעסוק כשמעת את הליבדי לכתה, לזכור את תורה שבעל פה, לחדש בתורה שבעל פה. הכל תלוי מה קורה בתוך הבית. שמה? אומרים שכן, שכן אומרים. עד שאני אגיע לגיל שלך עם כל הגרסאות, אני אדע גם כן, חכה, לאט לאט, מוישה. טוב, לאט לאט, חכה. אני גרסה אחת בינתיים יש לי. אתה שתיים כבר, לאט לאט. וואי וואי, הרב ירושלמי? עבוד רבי נתן. זכית. עכשיו אני כבר חורג, הגיע מלכותו של הרב. קודם כל אני חושב שאנחנו הרבה יותר גאונים מהם. בגיל 40 כבודו ידע לקרוא ולכתוב. נכון? אז אתה הרבה יותר חכם מרבי עקיבא בגיל 40. אבל היא ראתה אותו צניע ומעלה. כלומר מידות טובות, וזה מה שכותב בשערי קדושה. הוא מביא בשם רבנו יונה ועוד, שלא תשכון התורה אלא בגוף הנקי מן המידות המגונות. כלומר צריך שהנפש שלנו תהיה נקייה ממידות מגונות. איפה זה נמדד? בתוך הבית. כל גדולי עולם, תדוק טוב. ראית אותם גדולים באמת בתורה? תורה שבעל פה אני מדבר, שהמדרש בתנחומה אומר שהיא קשה ויש בה נידות תענוג ואוכל וכו'. תראה שבתוך הבית היו מושלמים. היו דואגים באמת לאישה. סיפרתי להם על הגאון רבי חיים פנחס שיינברג מחילה מערב. סיפרתי להם. שבאו, רצו לעשות, זה שסיאן של גינס, של הספר הזה, של השיאים העולמיים. חיפש בכל העולם איזה זוג נשוי אחרי הרבה שנים. גילה שבארץ ישראל, איזה חיים פנחס שיינברג, 80 שנה נשוי. והתקשר, הגיע לעוזרים, רצה להגיע לראיין את הרב, הרב לא הסכים, זה היה שנה או שנתיים קודם בטירתו. ושאלו אותו תלמידיו איך? אז הוא אמר להם, אז איך?
איך שומרים 80 שנה, אנשים 80 חודשים, 80 שבועות, 80 ימים, יש כאלה 80 שעות גם כן, בר מינן, לא מחזיקים מעמד. אמר להם, מה זאת אומרת, התורה שלי זה האישה הזו, התלמידים שלי זה האישה הזו, הבניין הזה זה האישה הזו, הבית הזה זה האישה הזו, הישיבה זה האישה הזו, הכל זה היא. הוא היה זקן, לא יכל לרדת, היו עושים תפילת ליל שבת אצלו בבית ויום שבת. כולם מחכים, הרב מתחילים, אמר, אני לא יודע. מה לא יודע? ראש הישיבה יודע, מה, הוא הפוסק. הרגע, אני לא יודע, היה קם לאט לאט, הולך לפרוסדור, הרבנית, אפשר להתחיל? את מוכנה עם הסידור? כן, אפשר להתחיל בכבוד. זה גדול בישראל, לא בורח מהבית. בזה אדם זוכה לחבר חיבור על הרמב״ם, בזה אדם זוכה להיות מורה הוראות ישרות. תורה שבעל פה אומר רבי עקיבא, שהוא שורש תורה שבעל פה, תלוי בה ואהבת לרעך כמוך, בשלי ושלכם שלה, שמזכה אותנו. זכה לגאולה שלמה עם מהרה בימינו, אמן.